잘안 보십니까, 두 분이? 아니, 보나라에서 가실 때 שאבא שלי נפטר מדום לב, ונשארנו 3 בנות בבית. ועוד חודש אני מתחתנת, ואין לי את הדברים הבסיסיים לחתונה. אני מבקשת מכם מכל הלב, מי שיוכל לעזור לי, שאני אכנס לחופה בשמחה, ושיהיה לי את כל הדברים שאני אצטרך, ושאני אהיה רגועה ושמחה. בזכות זה שאתם שמחים לחתן וכלה, שהשם יחזור לכם רק בשמחות, ושיהיה לכם דברים טובים, ושיהיה לכם בשורות טובות. תודה רבה.